אבל ברור שיש נמשל. מה, זה באמת קרה? מה, באמת היה קבצן בלי עיר ובלי ידיים? לא יכול להיות. אוקיי, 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 לא יכול להיות. בסדר. אתה לא מוכן לקבל את הסיפור כפשוטו. אתה לא מוכן, כמו שאומרים לך, הנה, אתה רואה קיר? הנה, קבצן בלי ידיים. זה רק סיפור, זה רק סיפור. אוקיי, אז אנחנו לוקחים את הסיפור ומוצאים לו משמעות ומשמעות ומשמעות. מה שזה גורם, שאני לוקח איתך עיתון, עכשיו, בעיתון זה סיפור, אבל על משהו שבאמת קרה. וגם לא אנחנו מוצאים משמעות. מה השלב הבא? שגם מה שבאמת קרה, אתה כבר מתחיל למצוא למשמעות. זאת אומרת, ואז בעצם זה אומר שמה שבאמת קרה, אתה מתייחס אליו כולו לסיפור. הבנת? כאילו, כי אז בעצם המוח שלך מתחיל להתייחס משווה לסיפור ולמה שבאמת קרה. אבל אם אני אגיד לך מראש, תקשיב, אתה רואה איזה קרה? שהילדה שלך בוכה, זה לא באמת קורה, זה רק רעיון. רק רעיון, היא באמת בוכה. כואב לך רגל, זה לא באמת כואב לך רגל, זה רק רעיון. מה רעיון? כואב לי באמת הרגל. אז מה, תמיד, אתה עושים לך אחרת, רואים לך טוב, שם, נכון ששם זה רק סיפור, מה המשמעות, מה המשמעות, עד שאתה מגיע למצב שגם מה שנראה לך ממשי כבר הופך להיות מופשט. ומה ההפך שלו? שאתה מגיע למצב הפוך. שאם אתה מגיע למצב שכשהילדה שלך בוכה או כשכואבת לך הרגל, אתה רואה את זה כרעיון, זה בעצם אומר שאם מספרים לך על פיל מעופף, מבחינתך זה מציאותי בדיוק כמו הקיר. בדיוק כמו שכואבת לך הרגל. זאת אומרת, כי אתה מגיע לסוג של השוואה, שכבר אין הבדל בין להגיד פיל מעופף, לבין להגיד כואבת לי הרגל. זה שני רעיונות, זה שני רעיונות בסך הכל. וזה יכול, ואם אני מתייחס לרעיון של הרגל האמיתי, אז גם הפיל אמיתי. כי יש לי איזה יקום מקביל שהפיל שם מעופף עכשיו. באמת יש הלכות שזה... אותו דבר, תבין שזה בדיוק אותו דבר, זה בדיוק אותו דבר. אם אתה מגיע למצב שכשכואבת לך הרגל אתה חווה כאילו זה רק סיפור של פיל מעופף, אז זה אומר בעצם שגם כשאתה חווה שסיפור על פיל מעופף, אתה מרגיש את זה ממש כאילו כואבת לך הרגל. אתה לא אומר זה סתם סיפור, לא, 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 זה באמת עכשיו הפיל מעופף. זה אותו דבר רק מהצד השני שלה. ואם אין לך את זה, אין לך את זה, אם אין לך את זה, אין לך את זה. אין בן אדם שיכול להגיד שהוא מתייחס לכאב ברגל כאילו זה רק סיפור, אבל הסיפור לא מתייחס כאילו זה כאב ברגל. זה חייב להיות אותו דבר בסוף. מה אתה אומר? מה אתה מבין בכל זה לעצמך? הייתה לי שאלה גם על העניין עצמו, כי יש דברים, יש דברים שאני מרגיש... רוצה להגיד מה הבנת? מה? מה הבנת לפני השאלה? הבנתי פה עוד דבר כזה, ש... יש את הסיפורים של רבי נחמן. אנחנו רגילים בדרך כלל שסיפור, מהסיפור אתה יכול להבין משמעות. אפילו נועד בשביל זה. כן. יש את הסיפור שהוא לא, לא חשוב קרה או לא קרה, אפילו לא קרה ועדי לא קרה. אלא מה יש פה את המשמעות שלו והמטרה שלנו לחפש משמעות. אבל דברים מציאותיים שבאמת קרו, מתרחשים או מתרחשו, הם באופן עקרוני, הם מציאות. אז אם אתה רוצה לייחס להם משמעות, זה כבר נחשב כאילו משהו חריג, משהו שונה. אז לפי הרעיון פה שאני מבין, מימנתי נכון, ש... אז יש פה בעצם, אתה יכול להתייחס, יש פה משוואה כאילו. אם אתה תתחיל, אם אתה תתחיל... גם במשוואה עצמה יש שורש. זה סוג של אמת ושקר. מה נראה לי אמיתי, מה נראה לי שקר. מה נראה לי דמיון, מה נראה לי מציאות. מה נראה לי יחסי, מה נראה לי מוחלט. מה נראה לי אפשרי, מה נראה לי מחויב. הסיפור הוא אפשרי, הוא יחסי, הוא דמיוני, והוא לא מציאותי. אבל המציאות היא מוחלטת,
ואמיתית. ועכשיו התהליך הזה גורם לך להשתוות של הצורות, שגם יחסי ומוחלט כבר נראה לך אותו דבר. אתה מבין? כאילו יש גם לזה עצמו יש שורש. תסביר. מה שצוות עכשיו או... לא, לא, את מה שתמשיך, תקודם. אז אם אתה תדע, הרעיון פה, לא רק הסיפורים, המשלים, צריך למצוא את הנמשלים, גם במציאות מה שמתרחש או מתרחש, אם בן אדם מתבונן על זה ומנסה להגיד את המשמעות שעומד מאחורי זה, ובעצם זה יגרום לו, לאט לאט, זה יגרום לו שבעצם מה שקורה איתו, לא רק מה שקורה עם אחרים או כל מיני דברים שהתרחשו, אבל לאט לאט אני מבין שזה אפילו יגרום מה שקורה איתי גם כאיזה סוג של משמעות. סוג של סיפור. סוג של סיפור שאולי הדבר העיקר שאני צריך לחפש, מה המשמעות של זה. זה האלוהים עושה. כי הממשי הופך להיות אבסטרקטי, הופך להיות מופשט. אוקיי, ומה זה מוביל? זה מוביל גם להיפוך שלו. ההיפוך שלו, ש... ההיפוך שלו, ההיפוך שלו, שלאט לאט, זאת אומרת, אם אתה מבין שאתה, מה שמתרחש, כאילו מה שנתפס בהתחלה כעובדה, זה גם סיפור אלוקי או מסר אלוקי, שיש לו משמעות, שאתה חפש למשמעות שעומד מאחורה. ממילא אתה יכול להתייחס גם כן לסיפורים ולמשלים או לדמיונות, גם כן שהוא לא פחות ממשי מהמציאות המתרחשת, בהווה. כי אם ההווה המתרחש, העובדה, הוא סוג של משל, אז גם המשל אתה יכול להתייחס רק לסוג של עובדה. מה השורש של זה? מה? מה? חכם מאוד. מה השורש של זה? השורש של זה... הסברתי לך עכשיו את השורש. כן, כאילו הסיפורים, נגיד, הם סוג של אפשריים. מתפסים בעיניך כאפשריים. מתפסים בעיניך כאפשריים. לעומת זה העובדות, נגיד, הם כמוחלטים, כמחויבים. אז אם אתה לאט לאט הופך את המחויבים, את הדברים שאני תופס אותם כמוחלטים, כמחויבים, לאט לאט אני הופך אותם כאפשריים, אז זה יגרום לי גם כן, בהיפוך שלו, שאת הסיפורים גם כן, אני אוכל להתייחס אליהם, שהם אפשריים גם כן שהם מחויבים. זה מביא אותך לזוג של השתברות, שאתה בסוף לא מבדיל בין מחויב לאפשרי. בסוף זה גורם להשתברות. כן, זה הרעיון, שבסוף למחויב אתה מתייחס כמו אפשרי, לאפשרי כמו מחויב, ואז כבר אין הבדל בין אפשרי למחויב. לא, אז זה לא הופך להיות שהכל אפשרי, מה? לדברים אפשריים אתה מתחיל להתייחס כמחויבים, לדברים מחויבים אתה מתחיל להתייחס כאפשריים. אז בסוף אתה מגיע למצב שאין הבדל בין אפשרי למחויב. שזה נקרא אין הבדל בין יש להם, כי האין הוא לא אפשרי. היש הוא אפשר, הוא מחויב. ואין הבדל בין יש לאין, זה אומר שאין הבדל בין אמת לשקר. אין הבדל בין דבר להיפוכו. אני בא להסביר לך שהפעולה הבסיסית שאתה אומר, בוא ננסה להבין מה הנמשל של הסיפור, היא בעצם מובילה אותך למצב שאתה לא מבדיל בין המהות לצורה. מה זה נמשל? נמשל זה מהות. מה זה סיפור? צורה. מה הנמשל של הסיפור? זה מה המהות של הצורה. בסוף אתה גם לוקח דברים שנראים לך מהותיים, ואתה כבר מתייחס אליהם כאל צורה. יש פה תהליך שלם שבסוף מוביל אותך למצב שאתה לא מבדיל בין דבר להיפוכו. אם אתה עושה אותו מספיק לעומק. לא הבנתי, השלב הראשון זה לא נהיה השתברות? אמרת להשתברות הצורות, נכון? אבל להשתברות הצורות... אמרתי השתברות בין מהות לצורה. לא, אני לפני. אם אלה מחויבים, אתה מתייחס כאפשריים. ולאפשרי אתה מתייחס כמחויב. לא, אבל... תראה, אם אני מתייחס... למה שנתפס כמחויב, שזה מציאות, אתה מתייחס כאפשרי, אתה אומר, זה רק סיפור בכלל. מי אמר זה קרה? קיר. מי אמר שיש פה באמת קיר? זה רק יש לי רעיון שיש פה קיר. זאת אומרת, שלקחת דבר שהוא מחויב, קיר מחויב,
לא, זה רק רעיון שיש קיר, זה לא מחויב שיש קיר, זה רק רעיון שיש קיר. עכשיו, אתה גם הפוך, לאפשרי אתה מתייחס כמחויב, נגיד שאומר לך פיל, אתה רואה את הפיל? אוקיי, זה רעיון, אם אני מצליח להתחבר לרעיון שאומר שיש פה פיל, אז מבחינתי יש פה פיל כמו שיש פה קיר. זאת אומרת שהקיר הפך להיות כמו פיל שלא קיים, והפיל שלא קיים הפך להיות כמו קיר שקיים. אז כבר אין הבדל בין יש להם. אבל הקיר שקיים, אני לא מתייחס אליו כמוחלט כבר. לא, לא מוחלט מוחלט. הכוונה, הוא יותר מוחלט בעיניך מאשר הפיל. לא, אני אומר, אם ברגע שאני הופך את הקיר לאפשרי נגיד, כן? אז אני לא... זה יוצא גם פעולה הפוכה. לא, אבל הפעולה הפוכה... זה אומר שמבחינתך אתה כבר יכול להתחיל להתייחס לפיל כמו לקיר. כן. אם הקיר הוא רק סוג של סיפור, אז גם הפיל כבר יכול להתייחס אליו כמשמעות של קיר. כן, אבל בסך הכל יהיה שהכל זה סיפור. טוב. למה? אם הקיר הוא סיפור? כן. בסדר? לא. לא, הוא לא סיפור, הוא גם סיפור. גם סיפור. כי זה לא מעלים לך את החוויה של הממשי. אתה עדיין חווה את הקיר כממשי. אבל אז בעצם גם הפיל מתחיל להיות ממשי. זה לא רק סיפור, יש פה שניים, יש פה גם ממשי וגם לא ממשי. זה בסוף מתחבר לך אחד לשני. בסוף אתה כבר לא מבדיל, מה ההבדל בין ממשי ללא ממשי? רק שזה, אני חושב, שזה נראה לי יותר אמיתי, זה הכל. ההבדל בין אמיתי ללא אמיתי. עוד פעם, אני הבנתי מה אתה שואל, אתה אומר, בסוף הכל נראה אפשרי, זה לא נכון. כי אתה עוד לא הבנת איך בסוף האפשרי הופך להיות מחויב. אתה הבנת איך המחויב הופך להיות אפשרי, איך הקיר הופך להיות פיל, אבל לא הבנת איך הפיל הופך להיות קיר, נכון? זה מה שאמרתי לך קודם, אתה הבנת איך הסיפור הופך להיות בעל משמעות, לא הבנת איך הממשי הופך להיות סיפור. סליחה, הבנת, לא, אתה לא הבנת איך אפשר להתייחס בסוף לפיל המעופף כאל ממשי. זה בעצם מה שלא הבנת. אני אומר לך שבסוף זה הופך להיות עבורך, אין הבדל כבר. בסוף אתה לא בודק אם זה באמת קורה, אתה בודק עד כמה אני חושב שזה קורה. זה לא משנה אם זה קורה בכלל, זה משנה כמה אני חושב שזה קורה. כי באמת קורה לא קורה שום דבר, מה קורה באמת? שום דבר לא באמת קורה, שאלה מה אני חושב שקורה. לכן אני תמיד אומר, תגיד אני חושב ש... כי בסוף זה לא רק אני חושב ש... זה אפילו אני חושב שאני קיים. או אני עכשיו חושב שיש פה קיר. בעצם אני הופך את כל התפיסה שלך לסובייקטיבית. למופשטת. לא ממשית, לא באמת, רק אתה חושב ש... ומה באמת? מה באמת? אז פתח מה באמת. זה הכי מעניין. יאללה. אם תבדוק מה לא באמת, אז תדע מה באמת. אם תיקח כל מחשבה שיש לך בראש, זה בטוח קורה, זה בטוח קורה, זה בטוח קורה, בסוף תגלה מה קורה באמת. הנה, מתחייב לך. תעשה את זה, אבל עם עצמך תעשה את זה. כל מחשבה, כי אתה צריך לגלות את זה לבד. כאילו, אין טעם שאני אספר לך. אתה צריך כל מחשבה, רגע, זה באמת, זה באמת, אולי לא, אולי לא, אולי לא, אולי לא. אוקיי, אז מה באמת זה, רגע, זה לא, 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 לא. בסוף אתה תגיע למשהו שלא תוכל להגיד לו לא. אז הוא באמת קורה. מבחינתך הוא באמת קורה. טוב, אתה רוצה לשאול שאלות על הנושא הזה? כן, אני רוצה לשאול, כן. כן. עכשיו, אני שם לב שיש דברים שאני מרגיש כלפיהם שהמשמעות היא יותר טבעית מכל זה. משמעות יותר טבעית, הכוונה היא שיותר קל לך לבדוק. הדבקה מלאכותית. שמה? לא, יש דברים שאני מייחס להם משמעות, שזה נהיה כמו הדבקה מלאכותית. בחוויה שלך. כן, בחוויה שלי. זה יכול להיות שהם אמיתיים בכלל. אה. אולי הם אמיתיים, ורק בגלל שאתה השתגעת, אתה חושב שזה מלאכותי. יכול להיות? מה שנראה לך, הדבקה מלאכותית הוא... אני נתתי לך, אולי זה יותר טוב. אני הסברתי לך, כל פירוש שאתה מביא הוא יחסי. עכשיו, באופן יחסי, יש רעיונות שאתה מזדהה איתם יותר, ויש רעיונות שאתה מזדהה איתם פחות. ככל שהרעיון שאתה מזדהה איתו יותר,
יותר ממשי, הוא יותר ממשי עבורך, אז הוא יותר משמעותי עבורך, אז הוא נראה לך הדבקה יותר טבעי, הוא נראה לך יותר באמת, זה הפירוש. ואם זה סתם משהו, למה זה סתם משהו? כי אתה פחות רואה אותו בסיפור. אבל זה לא אומר שזה פחות משהו, זה אומר שאתה כרגע פחות חווה אותו דרך הסיפור. תראה. אבל זה רק אני מדי שלי לדעת שאני יותר משמעותי יותר... אתה שאלת אותי כן. לא, אין משמעות יותר נכונה. אתה צריך לדעת את האמת. האמת היא ששום משמעות היא לא יותר נכונה. באופן יחסי, מה שנראה לך יותר נכון הוא יותר נכון. באופן מוחלט, שום דבר הוא לא יותר נכון. זאת האמת. עכשיו, אתה שאלת שאלה אחרת. איך החיפוש של המשמעות מקרב אותך בסוף למשהו? אז לאיפה זה מוביל כל הסיפור? זה נסביר לך. השלמות שלך תגיע, השלמות שלך תגיע ברגע שתצליח לראות דבר מפוחו בבת אחת. זה, אתה מכיר את הסיפור? כן. אם אתה מכיר את הדבר מפוחו בבת אחת, אז אתה יכול, אז אתה בשלמות. עכשיו, אולי שלמות זה גרוע? אולי, אבל זה שלמות. עכשיו, אם אתה לוקח סיפור ואתה לא מצליח לראות בו דבר מפוחו, בו זמנית, אז אתה לא יכול לחוות שלמות כשאתה רואה אותו. עוד פעם, השלמות אתה תרגיש אותה כשתוכל לחשוב על דבר מפוחו בבת אחת. עכשיו, למה חשוב למצוא משמעות בסיפור? כי כשאתה מוצא משמעות בסיפור, המטרה של זה, זה לגרום לך למצוא משמעות, ואחר כך למצוא את המשמעות ההפוכה של הסיפור. למצוא משמעות, ובאותו סיפור למצוא את המשמעות ההפוכה שלו. כאילו, בכל סיפור תנסה למצוא את שתי המשמעויות. איך אני מהסיפור הזה לומד שככה, ואיך אני מהסיפור הזה לומד את ההפך שלו. ואם אתה לא תצליח לעשות את זה, אם אתה לא תצליח לקחת את הסיפור ולהצליח למצוא בו משמעות והיפוכה, משמעות והיפוכה, משמעות והיפוכה, זה יגרום לכך שכשתקרא את הסיפור אתה לא תחווה שלמות. כי כדי לחוות תמיד שלמות, אתה צריך להגיע למצב שבכל התהליכים אתה תמיד רואה שדבר והיפוכו זה אחד. נכפפתי פה כמה רעיונות. זה הכיוון. אבל מבחינת שלבים, קודם כל אני אספר לעצור שלב ראשון ש... אין שלב ראשון, שלב שני. שנייה, אין בזה שלב ראשון. למה? כי זה הכל ביחד, זה אחד משלים את השני. זה כמו שאני אוכל מהצלחת, מאיזה צד לאכול קודם? אין בזה שלבים, אתה צריך לסיים את הצלחת, לא משנה מה תאכל קודם. לא, אבל אתה יכול, פיתוח יכולת הפשטה של, שלי נגיד, כן? קודם כל אני צריך לפתח יכולת הפשטה שלי, שהסיפור הוא לא רק כעובדה, אלא יש לו גם משמעויות. זה א', נניח, למרות שזה לא בדיוק, יש גם הפך.